אנחנו, תפתחו תנ"ך, שופטים, פרק י"ד. הפרק עוסק בשמשון. למה שמשון? תכף נגיע לראות מה יש לנו פה בפרק הזה. באופן כללי, צריך לדעת ששמשון ומשבט דן. דן, מה העניין שלו? דין עמו. כאחד שבטי ישראל, מה פירוש כאחד שבטי ישראל? כמו המיוחד בשבטי ישראל. מהו המיוחד בשבטי ישראל? יהודה. רק צריך לזכור שכאן למעשה השבט הפחות ביותר, האחרון האחרון בסדר המסעות, הוא הופך להיות השבט שדן ושופט את ישראל, וזה גורם איזושהי בעיה לשבט יהודה. אבל אני רוצה ברשותכם לעבור על שני פרקים במהירות, גם את י' וגם את ת'ו, ולראות שיש איזשהו מהלך מאוד משמעותי להבין מפני מה שמשון זכה להיות כאחד שבטי ישראל. אם נזכה, אחר כך נקשר את זה קצת גם להילולה של אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, שכידוע לכם, תתווה ותמוז. אז בואו נסתכל. הפסוקים הראשונים של, פרק י' ד' זה ששמשון הולך להתחתן עם אחת מבנות פלישתים, וההורים שלו אומרים לו, מה זה? מה אתה... חסר אישה טובה בבנות ישראל, שאתה הולך לבנות פלישתים. ואבי ואמו לא ידעו כי מאשם היא, כי טוענה היא מבקש. זאת אומרת, מצד אחד, התחתן לבנות פלישתים, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. למדנו בפרשת פנחס, בלק פנחס, שכל הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, נכון? אז זה הדבר האחורה הכי רע שיכול להיות. אבל הפסוק אומר, כי מהשם היא. זאת אומרת, אותו דבר שנראה על פניו כדבר החמור ביותר, הוא באמת דבר שהוא מהלך אלוקי. כי טוענה מבקש. למה טוענה מבקש? מאוד פשוט, הפסוק אומר, בעת ההיא פלישתים מושלים בישראל. ישראל היה עם משועבד לפלישתים, והיה צריך איזה תירוץ. על מה פירוש טוענה? אם יש לו סכסוך אישי, והוא עושה להם נזק, אז מה כולם אומרים? שמשון רב עם, המחותן שלו, ואז הוא עושה נזק למחותן, לסביבה, לכולם. יחפשו, ינקמו בו, לא ינקמו בעם ישראל. על הדרך הוא מחליש את כוחם של הפלישתים, שלא יקשו על ישראל. אז לכן הוא מחפש סכסוך. זאת אומרת, על פניו, הסכסוך פה למטרת הגנת עם ישראל. ו... נתחיל בפרק, פסוק ה', שמשון נכנס לסכנה, כפיר עריות שואג לקראתו, זאת אומרת, בא יטרוף אותו, כן? זה צרה. כל מה שנקרא לכל אורך הפרק הקרוב, זה נראה איך אצל שמשון מכל צרה צומחת ישועה. ואצל הפלישתים, מכל דבר טוב יוצא דבר רע. אצלו מכל דבר רע יוצא דבר טוב, אצלם מכל דבר טוב יוצא דבר רע. אז בואו נסתכל, וביחד תעזרו לי, בבקשה, כן? אז פסוק ה' ו' יש לו סכנה, והוא הופך את זה למהלך גבורה, נכון? פסוק ח' מה דבר טוב שהופך, דבר רע שהופך דבר טוב? מה זה פסוק ח'? דבש מנבלה. יש נבלה, שזה הדבר הכי מגעיל, מצחין, מגעיל שיש, נכון? והוא מוציא ממנו הדבר הכי מתוק שיש. נכון? מנבלה הוא מוציא דבש, נכון? הלאה, הסיפור הבא, זה הוא הולך לעשות משתה נשואים. אז נסתכל מפסוק י' עד פסוק... תצזיין,
כן? חמישה פסוקים, הם מתארים מהלך הפוך לגמרי. יש שמחת נשואים, מה עושה השמחה? מה תוצאת השמחה? יותר מהאחידה. ויהי ביום השביעי, ויאמרו לה שתשום פתית אישך ויגד לנו את האחידה, פן ישרוף אותך ואת בית אביך באש. במקום שתהיה שם השמחה, כן, אוחד חידה, חדים חידה, משחק כזה, מה שנקרא בימינו משחקי חברה. מה יוצא מהשמחה הזאת? איום שהם ישרפו אותה באש. שמחה שמתהפכת להיות סגרת נפשות, נכון? אוקיי, מה קורה ביום פסוק תתוו, פסוק עד פסוק י"ח? שבעת ימי המשתה, מה קורה להם? במקום שיהיו שבעת ימי המשתה, בכל שבעת ימי המשתה, היא בוכה לו, כן? וטב עליו שבעת ימים אשר היה לה המשתה. לוקחת את הימים שאמורים להיות הכי שמחים בחיים, כן, שבעת ימי משתה, הופכים להיות שבעת ימי בכי. זאת אומרת, הם אצל הפלישתים, גם הפלישתים וגם הם מצליחים להפוך את כל את הדבר הכי טוב לדבר הכי רע, נכון? אוקיי, מה הוא עושה? והיא ביום השביעי, ויגד לה כי הציקתו. ותגד החידה לבני עמה, ואמרו לו אנשי העיר ביום השביעי בטרם יבוא אחר, מה מתוק מדבש ומה אז מהרי? עבדו עליו. אמר להם, לא חרשתם בלתי מצאת החידתי, בסדר. הוא בעיה עכשיו, נכון? הוא צריך לשלם את המחיר של ההתערבות, 30 חליפות, מה הוא עושה? מוציא מכיסו? הופך את זה לנקמה, וירד אשקלון ויח מהם 30 איש, ויקח את חלוצותם, ויתן החליפות למגיני החידה, ואיחר רפו, והיה על בית אביו. זאת אומרת, הוא במקום שיביא 30 חליפות, או רק 30 אנשים, יביא 30 חליפות. זה בלי כמו שהוא רצה. בשביל מה כל החתונה הזאת הייתה? הוא מחפש טוענה להקות פלישתים. הנה. מה שנראה ביניהם צרה, אצלו הופך להיות ישוע. כן? טוב, הפלישתים נותנים את אשתו למישהו אחר. למה? החכמים האלה אמרו, זה דרכם של פלישתים. פלישתים נולדו מממזרות, ואת כסלוחים ואת פטרוסים, אשר יצאו משם פלישתים, חכמים האלה אמרו, היו מחליפים נשותיהם אלו לאלו, או לא ידעו בדיוק מי האבא, הפטרוסים או הכסלוחים. גם פה, כן, נתנו אותה לרעהו. בא שמשון לאשתו, הפלשתית, אומרים לו, לא, נתנו אותה למישהו אחר. צרה, נכון? מה הוא עושה? הוא חיכה לזה. בהלך שמשון, ולכל 300 שואלים, ויתן לפידים, ויקח לפידים, ויפן זנב אל זנב, ויסן לפיד אחד בין שני הזנבות בתווך, ויעבר אש בלפידים, וישלח בקמות פלישתים, ויבער מגדיש ועד קמה ועד קרם זית. שוב צרה, לקחו לו את אשתו, מה הוא עושה מזה? ברכה. שורף להם את השדות. כן? מה הם עושים? שורפים את אשתו ואת משפחתה, נכון? וישרפו אותה ואת אביה באש. מה עושה שמשון? מכה אותם בשוק הלך, מכה גדולה, בסעיף סלע איתם. במילים אחרות, הוא מכל צרה עושה ישועה, והם מכל ישועה עושים צרה. אגב, זה עד היום ככה. עד היום זה מה שקורה בין אצל הפלישתים, כן? הם קיבלו כסף, אומרים שהם קיבלו כסף מאז שהתחילו אומות העולם לשקם אותם, קיבלו יותר כסף מאומות העולם ממה שקיבלו יפן אחרי שתי פצצות אטום בירושימה ונגסאקי. מיליארדים של שקלים. מה יצא משם? איזה מפעל הייטק אחד?
מה עשו שם? המציאו איזה מפעל, לייצר איזה משהו חיובי? כל הכסף הזה הולך להיות בשבילהם צרה. מכל ברכה עושים צרה. כן? לעומת זאת, יש ספר שהראה לי אחי, על עם ישראל, שמסביר שאחד המפעלים שבהם עם ישראל הוא מוביל בעולם, זה תחום המים. גם התפלת מים, גם טיהור מים. ישראל מובילה בעולם בטיהור מים, שהיא מטהרת למעלה מ-80% מהשפחים שלה, כשזה מקום ראשון בעולם. ארצות הברית 1%. ארצות הברית 1%. אחרי ישראל נמד לי ספרד 20%, וכל השאר זה 20 ומטה. למה, מאיפה זה בא? אז הוא כותב, כי עם ישראל היה במצוקה של מים. אז הראש הישראלי המציא פטנטים, וזה תפתפות, וזה תיאור מים, וזה שאיבת מים האוויר. יש להם אחד הדברים שמחרו למודי, זה מהודו. איך שקולטים את ידי המים מהאוויר ועושים מהם מים. כן? זאת אומרת, תחום המים זה אחד התחומים שיש בהם הכי הרבה המלצות, המצאות ישראליות. מהמצוקה צמחה ברכה. כן? אומרים שההתפתחות הגדולה בתוך של צפת, מתי הייתה? שאמר לי ראש העיר בצפת, סיפר לי. אחרי פרעות תרפ"ט. פרעות תרפ"ט, הוא אומר, זה הייתה, אם אפשר לומר, הברכה הגדולה ביותר של צפת. פרעות תרפ"ט, שבהם הערבים פרעו יהודי צפת, הפכו את זה למנוף לבנייה. למנוף לבנייה של צפת. כל תושבי הארץ התגייסו לעזור להם, ובאו אנשים לפה, וכך אמר לי ראש העיר זאב פרל. זאת אומרת, מכל צרה צומחת ישועה. הגר"א כותב בכל התור, שבתקופת הגאולה, מכל צרה צומחת ישועה. אז פעם שמעתי הרצאה של יותר משעה מבני קצובר, זה שהקים את התיישבות בשומרון. הוא אומר, מכל בגץ צמח יישוב, מכל מחלוקת בין יהודים צמח יישוב, מכל פיגוע צמח יישוב, צמחה בנייה, צמחה עשייה. אני אומר את זה בכותרות, אבל הוא גם ידע לפרט ולספר איך מכל צרה צמחת ישועה. וזה באמת פסוק מפורש, אל תשמחי, אויבתי לי כי נפלתי, קמתי, כי ישב בחושך השם אור לי. הוא אומר גם פסוק, כי עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע, מהצרה עצמה צומחת ישועה. גם פה כל הסיפור הזה של השמשון, שהוא למעשה מראה איך מכל צרה צומחת ישועה. בפרק הבא, פרק, לא, עדיין בפרק הזה, מה שקורה אחרי ששמשון מכה את הפלישתים בסעיף סלע איתם, באים בני יהודה להסגיר אותו, שזה הדבר הכי מטורף. להם באים להסגיר אותו, כי הסיפור היה, סיפור הכיסוי שלו היה כל כך טוב, שסכסוך אישי, אומרים, בסכסוך אישי, מה אתה מערב אותנו? כן? זה לא העניין שלנו. אם זה העניין לאומי, טוב, היינו מגנים עליך. אתה חייל שלנו. אבל אם אתה פועל באופן אישי, אנחנו מסגירים אותך. הוא אומר, אני מוכן שתסגירו אותי, רק תבטיחו לי שאתם, אל תעשו לו כלום. כן? ישבעו לי, בן תפגעו בי אתם. והם פה רואים את אחד הדברים, הרגיעי השפל הכי גדולים בספר שופטים, איך שבט יהודה, שהוא שבט המושלים, מסגיר את המושל האמיתי. מה שהם היו צריכים באמת לעשות, הם לא עושים. הוא עושה במקומם. במקום ללמוד ממנו, הם מסגירים אותו. כן, שוב צרה. מה צומחת מהצרה הזאת? כן, הם קושרים אותו בשני אבותים חדשים, ונותנים אותו בידי הפלישתים. הפלישתים הראו לקראתו, ותצלח עליו רוח השם, ותהיינה האבותים אשר על גדרותיו, כי פשתים אשר בערו באש, וימסו אסוריו מעל ידיו, וימצא לכי חמור טריה, וישלח ידו ויקחה, ויח בה 1,000 איש. 1,000 איש זה לא הרבה כל כך,
אבל אלף איש במצב כזה, זה שוב מציאות שבה יש לך שעת מצוקה, שאין כדוגמתה, והיא הופכת להיות, מאז הופך להיות מתוק. וזה הסיסמה של שמשון, של, של, של המלכות שלו. איך מכל אז הוא מוציא מתוק. כך גם קורה בהמשך. אחרי שהוא מכה את, את הפלישתים, הוא צמא מאוד. והוא אומר, מה, ואתה עמוד בצמא ונפלתי ביד הערלים? מה עושה הקדוש ברוך הוא בשעת מצוקה זאת? והיבקע אלוהים את המכתש אשר בלחם ויצאו ממנו מים וישת ותשב רוחו ויחי. זאת אומרת, שוב צרה, שוב מאז יוצא מתוק. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כמו שאמרתי לכם מקודם, הגרא אומר שזה סימן של גאולה. איך ממנה יבשע. מעת צרה אל יעקב ממנה יבשע, מכל צרה צומחת גאולה. אם אנחנו מדברים היום על אור החיים הקדוש, שהגאון מווילנה ניסה בתקופתו לעלות לארץ ישראל, והבעל שם ניסה לעלות לארץ ישראל, ורב חיים בולעפי עולה לארץ ישראל, ובונה את טבריה. והבעל שם טוב אומר עליו שהוא ניצוץ משיח. הוא גדול הדור. והוא אומר שאיך הוא יודע, איך ידע הבעל שם טוב שנפטר אור החיים הקדוש? הסיפור המפורסם שבשעת מנחה של שבת, הוא אומר לכולם קבע נר המערבי, ואז הוא אומר להם שסוד נטילת ידיים נמסר לאחד בדור, לגדול הדור, ועד היום הוא אומר, חיפשתי אותו ולא ידעתי אותו, והבנתי שאני מצא אצל מישהו אחר, שהוא הגדול שבדור. והנה, עכשיו הוא נגלה, הסוד הזה נגלה אליי, ואני מבין שרבי חיים עטר נפסר, ועל זה הוא קורא לו קבע נר המערבי. למה נר מערבי? כולנו יודעים שהנר המערבי שבמנורה, הוא נר שכתוב עליו שעדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל. שבכולם היה שם הכהן שמן באותה מידה, כמידת חברותיה, והם היו דולקים בלילה וקווים בבוקר, והנר המערבי היה, ממנו היה מתחיל ובו היה מסיים. דולק 24 שעות. עכשיו, תגיד, איך זה עדות לכל באי עולם? עדות לכהנים שנכנסים להיכל. אולי עדות למי שנמצא בחצר, הוא יכול להציץ לתוך ההיכל. אבל איך זה עדות לכל באי עולם? כתוב במדרש שכשהיה האור במנורה דולק, כל החצרות שבירושלים היו מאירים מעורף אל המנורה. כמו שכתוב על האבוקות שהיה בשמחת בת השואבה, שהייתה אישה יכולה לברור את החיטיה מאור שמחת האבוקות, למרות שהאבוקות באמת, על פי הגודל שלהם, לא מסוגלות להאיר אור כזה גדול. אבל אור השם מתגלה בהם, ודרך האבוקות האלה שעשויות מבלעי בגדי כהנים וממיהם, מהכלים שלהם. והבגדים שלהם, כמה זה כבר יכול לדלוק? 20 לוג. כמה זה כבר יכול לדלוק? אבל בסופו של דבר, האור שהיה מאיר שם מהאבוקות, היה מאיר כזה אור גדול, שאישה יכולה לברור חיטים בחצרה. בפועל כתוב, תוספות שלא הייתה בוררת, כי זה מעילה בהקדש. אבל גם אור המנורה, הוא בכלל בפנים. וזה לא 120 לוג. זה כלום. חצי לוג שכמה יש שם? מעט שמן שיכול לספוק לילה אחד, הוא יכול להעיר את כל החצרות שהן בירושלים. אין ספק שאור השם העיר דרך האור של המנורה. וזה עדות לכל באי עולם שיש שכינה שורה בישראל. לענייננו גם, הוא קורא לו נר מערבי, לא רק בגלל שהוא היה במערב, שזה מערב לרוסיה ולאירופה, שזה המקום שבו היה בעל שם טוב, אלא מחמת שהוא באמת עדות לכל בעולם של שכינה שורה בישראל, זה היה הזכות שלו רבי חיים בן עטר, אף פי שהוא באמת חי בקהילה בירושלים, שלא היו בה הרבה אנשים, 30 תלמידים היו איתו,
נגיד 30 משפחות תלמידים, עוד כמה בודדים שחיו בירושלים. לא יותר מדי אנשים חיו בירושלים. ואף על פי כן, עדות לכל באי עולם, באמת, כי גם בחיים חיותו, הייתה תורתו מתפזרת בכל מקום בעולם. עדות לכל באי עולם, כולם יהודים, שכינה שורה בישראל. לכן הוא אמר, קבע נר מערבי. בכל מקרה, הוא היה גדול שבדורו. והוא, כל ימיו, היו קושי, ובמיוחד כשהוא הגיע לארץ ישראל. ומה הוא כותב, אור החיים הקדוש, על הפסוק, והיה כי תבוא אל הארץ, אין והיה, אלא לשון שמחה. יש פה אור החיים על פרשה, אז כי תבוא, דברים. שם כתוב, על מה... על מה השמחה בבעיה כי תבוא לארץ? כי אין לאדם שמחה אלא בישיבת ארץ ישראל. עכשיו צריך להזכיר שבארץ ישראל אותה תקופה לא הייתה תקופה של שממה בארץ ישראל כמו התקופה היא. אם יש דור שהתקיים בו ושממו עליה אויביכם היושבים בה, זה הדור ההוא. הגפירים לא נתנו ליהודים לעבור מעכו עד ירושלים בלי לשדוד אותם בדרך. והשלטון המרכזי, הטורקי, לא היה אכפת לו. לא יש דידו, לא יש דידו, מה אכפת לו. תודה, כן, דברים. השולדים היהודים? לא, לא, השולדים של גויים. לא היה אכפת להם. וכשהוא מגיע לירושלים, כמעט אין ביהודים. הוא מנסה להקים שם הישיבה, זה חתיכת סיפור. המציאות היא מציאות מאוד קשה בירושלים. אבל הוא עושה את המאמץ לגור בירושלים. ובלשונו, אמר והיה לשון שמחה להעיר שאין לשמוח אלא בישיבת הארץ על דרך אומרו, אז ימלא שחוק פינו. כן, הוא מבין את החשיבות של ישיבת הארץ, במיוחד ישיבה בירושלים. זה פלא גדול איך מכל צרה הוא מוציא ישועה. יש סיפור עליו, שמעתי מאבא, שסיפר שהוא שמע את זה, נראה לי מהרב יונגרייז, ששמע את זה מרבותיו, איש מפי איש, עד אור החיים הקדוש, שכשאור החיים בא לגור בירושלים, הוא שכר איזה בית מערבי. והערבי, אשר פיהם דיבר שב, ימינה מימין שקר, הוא מרמה אותו. דיינו, אחרי שהוא סוגר איתו עסקה על שכירות הבית, בא ערבי ואומר, שמע, אני רוצה כסף כפול. שרה. אומר, למה כסף כפול? הוא אומר, באים אליך הרבה אנשים, ואתה משתמש הרבה בבית, אמרו, מה זה, סקרנו הסכם, שלום, מה יש פה, מה זה, מישהו סופר כמה אנשים יחסו הביתה? מה זה עניינך בכלל? הוא מתעקש, אור החיים אומר לו, בשום אופן, שקל לא תקבל יותר. מה שסיכמנו, סיכמנו. הערבי אומר לו, אם ככה, אני לא אזוז מפה. אומר לו, אור החיים מצוין, תשאר פה. והרב מספר, שוב, איש מפי איש, שאותו ערבי נתקע במקומו לא יכול לזוז. תשאר, כשהוא אומר, תשאר פה, נשאר פה. ונעשה רעש בכל ירושלים. פלוני בא לאור החיים, איים עליו, נדבק למקום, וטיבש ידו, כמו שקרה בזה ששולח ידו על המזבח, לתפוס את משיח השם, את נביא השם. כן? וטיבש ידו, לא ידו, כל גופו התייבש. אור החיים ממשיך ללמוד, אבל בינתיים נעשה רעש בעיר, והמושל מגיע. מתוך חרדה ורעד, הוא פונה לאור החיים, אומר לו, אולי תשחרר אותו? אבל למה ישחרר אותו? לא מגיע לו. אני סוגרת את ההסכם, והוא מפר את ההסכם. הוא מאיים עליי להישאר פה, הוא רוצה שישאר פה, תישאר פה, מה, אני לא מנע ממנו. הוא רוצה להישאר פה. הוא אומר לו, לא, מכילה, אני אבקש לשמוע מכילה, וזה. הוא אומר לו, אין מכילה, אלא אם כן, הוא נותן לי את הבית הזה מתנה. הוא אומר לו, מה פתאום? תן לך בשכירות, תזכור את זה בחינם, מה פתאום מתנה? הוא אומר לו, או מתנה, או לא משחרר אותו. טוב, לא הייתה להם ברירה, אמר, תודה מה, קח את זה מתנה. הוא אומר לו, לא, אני רוצה שיחתמו בטאבו עכשיו שהבית עבר לרשותי. הלכו, הביאו את הפקידים של הרישום מקרקעין, והביאו אותם לשם. הפוך מאברהם. ממשיך את אברהם אולי. לא, אז הערבים נחמדים אז היו לאברהם פה. בימינו זה ערבים קשים.
עד שהוא לא העביר את זה בטאבו על שמו, לא שחרר אותו. בפועל, שאלו אותו אחר כך, איך עשית את זה? למה עשית ככה? אז הוא אומר, זה בית של יהודי, הוא גנב אותו מיהודי. החזרתי עבדה לבעליה, זה מה שקרה פה סך הכל. החזרתי עבדה לבעליה. וזו הישיבה שלו, ישיבת, קוראים לה, איכל האהבה, כנסת ישראל, והוא הקים אותה בירושלים, בישיבה הזאת למד אחידה. אבל הסיפור לעניינו פה, איך מכל צרה, צומחת ישועה. איך מכל עז, יוצא מתוק. איך מכל נחש, עושים מתה. מכל הקשנות של פרעה, עושים ממנה עוד מה שקידוש השם. זה המהלך. זה המהלך שלה, שאנחנו מכירים אותו פה, שדווקא מתוך צרה צומחת ישוע. את צרה אל יעקב וממנה יבשע. צריך להבין גם עוד נקודה, שכל התהליך הזה של עליית אור החיים הקדוש, ממה הוא בא? ממה, איך הוא הגיע? מאיזה צריכות לארץ, לבנות אותה? הסיפור הוא הרדיפות שהיה במרוקו. היה שם אסמאעיל, מולאי אסמאעיל. הוא היה מושל במרוקו. הוא ואבא שלו היו ארורים, שונאי ישראל, רודפים אותם, ובלשון אור החיים הקדוש יותר קשה מגלות מצרים. שודדים את כל רכושם, את כל כספם, פוגעים בהם, שורפים אותם חיים, אין, בשיא אכזריות. אין שום רחמנות. המשפחה של יועץ המלך הראשון נשרפה על ידי המלך השני. למה? אתה יעצת לה למלך אבא שלי, עצות, אני עכשיו הבן שלו מולך, אני אשרוף אותך ואת אשתך ואת הילדים שלך חיים. ככה היה מעשה במרוקו. למה? מה עשו? לא תגיד אם קיבוזיציה או משהו שיש להם על איזה תירוץ טוב. כלום, שום תירוץ. אכזריות, אכזריות, אכזריות. לא היה כוס רעל שלא ישקו בה את יהודי מרוקו. וזה חשוב להזכיר את זה, שזה עדות של אור החיים מעצמו, על אופן הרשעה והאכזריות שהייתה להם. לא רק שם, גם בתימן, מי שמסתכל ברמב"ם במגירת תימן, רואה איזה ביטויים קשים יש לו על האכזריות והרשעות של הערבים התימנים. כן? אז גם אור החיים אומר, זה לא משנה תימן או מרוקו, איך אומרים, זה... הים הוא אותו, הערבים אותם ערבים והים אותו ים. כה אמר מי? רפול. זה אבות של רפול. אומר, שום דבר פה לא משתנה, ההתנהגות שלנו לא משתנה, האחזרות שלנו לא משתנה, ההנהגה, אותה הנהגה, אבל מה שחשוב בעינינו שאור החיים מאותו צרה עושה ישועה. מהמציאות שבה קשה להגות להיות ישראל, הוא מצליח לעורר רבים רבים אחרים שיבואו אחריו. רבים באמת רבים אחריו. הוא מצליח להשפיע על גדולי החסידים באירופה שיעלו, כן? וכמה שנים אחרי העלייה שלו, הם גם עולים. בשנת תקוף עין, עליית החסידים, תקוף סמך תת, עליית החסידים, תקע, תמידי הגרה, גם האנשים האלה שהרבה שנים לא היו מסוגלים בכלל לעקור את עצמם מהגלות, תלות לארץ ישראל, בעקבותיו הם עולים. בעקבותיו, בעקבות הצדיקים האחרים שמשבים את ירושלים. ישוב את התכונה שהייתה לדוד המלך, שמכל צרה עושה ישוע. מכל עז הוא עושה מתוק. יש פסוק כתוב בזוהר, באיך לדי משיח, מי שלא יודע להפוך מר למתוק וחושך לאור. ורע לטוב לא יעול באיך לדי משיח. התכונה הבסיסית של המשיח זה הדבר הזה. לכן גם הוא אומר, אור החיים, על הפסוק, ושמחת בכל הטוב, שהשם נתן לך ולבטיך, אתה ולוי אשר אשר בקרבך, אקרא לכם את הלשון שכותב, שאתם מכירים אותה, כן? ושמחת בכל הטוב, הוא אומר, זה נקרא, אין טוב אל התורה,
פה כותב את הלשון המפורסמת, ואמר, בכל טוב אל התורה, כלומר המזל, אין טוב אל התורה, שאם היו בני אדם מרגישים עם תיקות ועריבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא יחשב ביניהם לא עולם כסף וזהב לגאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, זה נאמר פה. נאמר פה במביא ביקורים, שכשאדם מביא את הביקורים, אף פי שזה כלום, דבר של מה בכך, הוא מודה על כל הטוב שהקדוש ברוך הוא עשה לו, ולאבותיו, ולאבות אבותיו, ועד יציאת מצרים, עד יעקב ולבן הארמי. מה זה קשור אליך לבן יעקב ולבן הארמי? לא. כי זה תכונת יסודו של עם ישראל. איך נוצר יעקב? מכל צרה צמחה ליעקב ישוע. מכל נחלות של לבן, סומכת ליעקב ברכה גדולה. אז זה המעלה הגדולה של יעקב, ואנחנו מתחילים בארמי עובד עמי וירד מצרימה, ללמד איך מכל צרה צומחת ישועה, ובאמת גם פה כתוב שבני ישראל יוצאים ממצרים, ויוצאים השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ומופתים, כי זו אותה תכונה. יש עוד איזה דבר שגם כן מספרים על אורח חיים הקדוש, הרבה סיפורים עליו. סיפורים, כל אחד יותר מופלא מהשני. וצריך לזכור, אורח חיים לא חיה הרבה זמן. שנת תקוף ג' הוא פותח את הישיבה בירושלים, לא קל כמו שאנחנו יודעים שבתוך שנה הוא נפטר. זה לא בשורות טובות, צעיר, גיל 47. אבל הפטירה שלו היא צרה שממנה התעורר עם ישראל למהלך שלו. מה המהלך שלו? זה מהלך של תורה עם קדושה. צריך להבין שעד אז היו לומדים תורה בגלות כמו שכתוב. חובלים. מה זה חובלים? כל אחד מבין, יש נועה ויש חובלים. והם לומדים תורה במדרגת חובלים. לא מדרגת נועם. ובפועל, בשורה האחרונה, זה מתהפך. מתהפך כשהם מגיעים לארץ ישראל, למדרגת לימוד תורה, כמו שצריך. כתוב שתלמידי החכמים שבבל, הם חובלים זה בזה. כאילו לא, עיניהם צרה אחד בשני. לא מדרגת קדושה, לא אחדות. ארץ ישראל זה מדרגה של נועם, שיש קשר ביניהם. כתוב התלמידים של הישיבה שלו, של אור החיים, היו עושים ביניהם כתבי התקשרות, שמערבים אחד לשני בעולם הזה ובעולם הבא. זה בכלל לא פשוט. זה היה מין כתבי התקשרות של התחברות וערבות אחד לשני, בעולם הזה ובעולם הבא. תלמידי הארי, זה הסיבה. תלמידי הארי כתוב שהם רבו ביניהם ולכן הארי מת. רשש. גם הרשש, כן. כל מי שניסה להמשיך את תורתו של הארי, ככה הם עשו. מה שחשוב עניין הוא רק לדעת איך בסופו של דבר אצל אור החיים הקדוש, או אצל בדורנו, או אצל משה רבנו, מכל צרה צומחת ישועה. מכל הקשיית לב של פרעה צומח קידוש השם. מכל ויכוח של זה, יש בסוף מתגדל כבוד השם. גם בימיו, מכל צרה שהייתה לו, הוא אומר, מיום שנולדתי. המשפחה שלו ירדה מאושר לעוני, והרדיפות אליהם רדפו, ולא היה להם כסף לשלם, והיו צריכים לברוח ממקום למקום, גם רעב, גם מכת הרבה. צרות. אבל מכל צרה צמחה ישועה. פעם שמעתי מהרב אליהו עליו השלום, שהיה מנהג כשהיה מכת הרבה, היהודים היו אוכלים את הרבה, כשיש מכת הרבה, ואין אוכל, אין לך מה לאכול, אתה אוכל את הרבה בעצמו. וזה לא מצא חן בעיניו, והוא כתב פסק הלכה שאסור אסור לאכול את הרבה. אור החיים הקדוש. הוא אומר, זה לא הרבה אנשים שאנחנו מכירים אותו, יש לו פסק הלכה על זה. והוא בעצמו כותב, בשני המקומות, פעם אחת הוא כותב, תהילות להשם יתברך, שמאז שנפסק הפסק הזה, והיהודים קיבלו על עצמם את הפסק הזה,
לא נראה במקומותינו הרבה. למרות שעד אותה שנה, לפעמים היה מגיע אפילו פעמיים בשנה. לא ידעו איך יטפל בו. אבל ככה הוא כותב מקום אחד שנתיים, מקום אחד הוא כותב, נדמה לי, 12 שנה. 12 שנה לא מגיע יותר הרבה. למה? כי הוא מצא איזה הידור קדושה, ומכל צרה צמחת ישועה. צמחת ישועה. הייתה מכת הרבה, צרה, צמחה מלא ישועה. וזה בכלל לא פשוט לאדם, בפועל, בחיים חיותו, להתנהל בצורה שכזאת, שבכל פעם שיש לו צרה, הוא הופך אותה לישועה. אבל זה המדרגה של אור החיים הקדוש, וזה המדרגה של דוד המלך, וזה המדרגה של משה רבנו, וזה המדרגה שאנחנו צריכים להידבק בה. כי היא המדרגה שמוכרת את הגאולה של עם ישראל. שמכל צרה, צומחת ישועה. את צרה אלי יעקב, וממנה יבשע. כמו שכל ציר הוא חלק של הלידה, ככה כל צרה היא חלק של הישועה וגאולתם של ישראל. יהיה רצון שנזכה לראות את הגאולה וישועה של עם ישראל עין בעין, וישוב השם ציון ומהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה.